הצעתו של אליעזר באומגרטן, שהוא כתב את הדוקטורט שלו במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון, כיום הוא פוסט-דוקטורנט בפרויקט העידנות באוניברסיטת חיפה, זה פרויקט שעוסק בויזואליזציה של רעיונות קבליים בעת החדשה, וכן הוא חוקר בדעת המקום. עיקר עיסוקו זה בקבלה בעת החדשה המוקדמת, בפרשנות של הקבלה הלוריאנית באירופה ובצפון אפריקה, ובקשר בין חיבורים קבליים ובמרחבים התרבותיים בהם הם נכתבים. היום ירצה בפנינו דוקטור אליעזר באומגרטן, קבלת הארי במרוקו בראשית המאה ה-18. בבקשה. תודה רבה. שלום. נושא ההרצאה שלי הוא קבלת הארי בצפון אפריקה. ההנחה של ההרצאה היא שקבלת הארי בצפון אפריקה שונה מקבלת הארי במרחבים אחרים, ואני אנסה להתייחס כאן לשני דברים. דבר ראשון זה אופן ההגעה של הקבלת הארי לצפון אפריקה, והנושא השני זה בעצם בעקבות אופני ההגעה הייחודיים של קבלת הארי לצפון אפריקה, איך התפתחה ואיך התעצבה קבלת הארי בצפון אפריקה בהקשרים שונים. החלק הראשון של הרצאתי ידבר בעצם על, באופן רחב, על תיאור של הכתיבה של הקבלת הארי והעברה שלה מארץ ישראל למרחבים גיאוגרפיים אחרים. חלק השני, אני אנסה לתת תיאור של איזה ספרים מועברים לצפון אפריקה דווקא, כאשר אני אנסה להשוות את אופני העברה לצפון אפריקה לאופני העברה למרחבים אחרים, בעיקר לאיטליה. החלק השלישי, שהוא בעצם העיקרי, אני אנסה לתת כמה דוגמאות לאיך בעקבות זה קבלת הארי מתעצבת בצפון אפריקה בצורה שונה. החלק הרביעי שאני לא אספיק לעסוק בו כאן, הוא כנראה יהיה קשור יותר לסיבות ללמה זה קורה ופירוט יותר של הדברים. שתי נקודות לגבי מקדימות. נקודה אחת היא שבעצם אני מדבר על פי מצאי כתבי יד שיש לנו, כשאני משווה את מצאי כתבי היד בצפון אפריקה ובמרוקו בעיקר למצאי האירופאי, ויש משהו לא שווה מבחינה הזאת, מבחינת שימור, מבחינת מה הגיע לידינו, מבחינה ארכיונית, אבל אני מתייחס למה שיש ולא למה שאין. נקודה שנייה היא בעצם הצורך ליצור הפרדה, גם תיאורטית הצורך ליצור הפרדה גם בתוך מרוקו. כלומר, קבלת הארי מגיעה בצורה מאוד שונה למרחבים שונים במרוקו ולמרחבים ולקבוצות אוכלוסייה שונות במרוקו. במסגרת הזאת אני אעשה אולי אעיר כמה הערות קטנות על ההפרדות האלה, אבל אני לא אספיק להתייחס להם בהקשר הזה, אף על פי שברור לי שזה השלב הבא וצריך לעשות מה שבעצם, אם אני עושה הפרדה בין איטליה לבין מרוקו, צריך גם לעשות הפרדות בין המרחבים השונים במרוקו. אני חושב שזה עלה באמת גם בהרצאה של אורי, זה הנקודה המרכזית. אז עד כאן ההקדמות. הארי, אם כן, חי בארץ ישראל במאה ה-16. חייו של הארי כידוע היו קצרים, וכתיבתו הייתה קצרה עוד יותר ומועטת עוד יותר. אחד המאפיינים של כתיבת הארי הייתה ככתיבה לא ערוכה. תלמידיו של הארי ותלמידי תלמידיו של הארי עסקו לאורך עשרות ואף מאות שנים בעריכה של החיבורים הלוריאנים. דוגמה לדבר רק זה שהספר עץ חיים, אשר מהווה כיום את הספר הבסיסי לקבלת הארי, הסתיימה עריכתו רק בשנת 1648. מצב זה של חיבורים, אשר יצר מצב שבו חיבורים עוברים בעצם ארץ ישראל, על אף החרם שהיה להוצאת חיבורים לוריאנים מארץ ישראל, בכל זאת עוברים חיבורים לוריאנים מארץ ישראל לאירופה, אבל המעבר שלהם הוא מעבר שהוא גם הדרגתי וגם חלקי. זאת אומרת, מקובלים שיושבים לדוגמה באיטליה, מקבלים אט אט טקסטים ואחר כך עוד טקסטים שונים מארץ ישראל, ועל פי טקסטים אלו הם בעצם מייצרים את הספרות הלוריאנית שלהם.
הדבר שיוצא, שנגרם בעקבות זה, זה גם באיטליה וגם באשכנז, נוצר מצב של ספרות לוריאנית, שהיא בעצם לוריאנית ומוגדרת על ידי המקובלים האירופאים, שמקבלים אותה, האיטלקים והאירופאים שמקבלים אותה, מגדירים אותה כספרות לוריאנית, אבל בעצם זה ספרות שלפעמים רק חלקה הקטן הוא בעצם טקסטים לוריאנים, רוב הידע שעליו הטקסטים האלה מבוססים, זה ידע מקומי, ידע של אותם מקובלים שיושבים באיטליה. אפשר לראות את זה, באופן מאוד ברור, נגיד בבית המדרש של רמה מפאנו, שבעצם אתה יכול לעקוב איך הידע הלוריאני מגיע, מארץ ישראל אליו, ואיך הוא מעצב עת עת את הספרים שלו בעריכה אחר עריכה אחר עריכה על פי הדברים שמגיעים לארץ ישראל, שבעצם חלק ניכר מהבסיס שעליו הדברים מורכבים, זה בעצם הדברים ידע שעליו זה הגיע, וגם כתבתי על הנושא הזה כבר. כמובן שהדבר שכשידע לוריאני מגיע למרחבים אחרים בצורה הרבה הרבה יותר מגובשת, לחומרים ולטקסטים המקומיים שנמצאים שם צריכים למצוא דרכי כניסה ודרכי עיצוב של הרבה יותר מתוחכמים של אותו ידע לוריאני. עכשיו, אז השלב השני בעצם, אם זה בעצם היה השלב הראשון, השלב השני קשור בעצם להגעה כבר לשלב במהלך המאה ה-17, בו יש כבר טקסטים לוריאנים ארוכים שמגיעים מארץ ישראל. כנראה שדמות המפתח בהקשר הזה זה רבי יעקב צמח וספריו, כשבעצם הספרים של רבי יעקב צמח ובראשם ספר אוצרות חיים מגיעים גם לאיטליה וגם למרחבים שונים, בעיקר למרוקו, כפי שאני אראה בהם, אדבר ציג בהמשך כבר כספר סגור. אותה הגעה של אוצרות חיים ושל ספריו של יעקב צמח מארץ ישראל לאירופה, בעצם הם חלק ממגמה נוספת שקיימת באירופה, שהיא בעצם ניסיון ליצור את ההבחנה בין טקסטים ארץ ישראלים, בין טקסטים לוריאנים שבעצם מקבלים מקוריים, לבין טקסטים שהם מוגדרים מראש כטקסטים שידע אירופאים מעורב בהם. אם אני מסתכל באשכנז, אז אפשר לראות ששם לא הייתה מעולם את המגמה הזאת, שם מעולם לא הפריע העירוב של ידע לוריאני עם ידע מקומי. דוגמה ברורה לדבר היא הספר עמק המלך. לעומת זאת באיטליה אפשר לראות מגמה שונה, שבה יש מגמה של שונה מבית המדרש של הרמה מפאנו, אף על פי שהיא קיימת גם בתוך בית מדרש זה, שבו בעצם מקובלים, מנסים, חוזרים ומחפשים מהו הידע הלוריאני המקורי שהגיע מארץ ישראל, כשהספר אוצרות חיים הוא באמת, או ספריו באופן כללי של רבי יעקב צמח, מהווים בהקשר זה איזושהי דרך להגיע אל אותו ידע לוריאני מקורי, ידע שלא התערב בו, רק בשביל התערב בו. דמות מפתח בהקשר זה שאיתה אנחנו נמשיך אחר כך, היא דמותו של רבי משה זקוט, אשר נולד באמסטרדם בשנת 1620 כנראה, ונפטר במנטובה בשנת 1697. רבי משה זקוט, אנחנו נראה, פעל בהקשרים מאוד רחבים, הוא יצר סוגות מאוד שונות של ספרות קבלה, אבל חלק מהמגמה שלו, לפחות לגבי חיבורים לוריאנים, הייתה בעצם לנסות לטהר אותה, מה שהוא קרא לו סולת נקייה, בעצם להגיע אל אותו ידע לוריאני מקורי, ידע שאליו לא התערב ידע וחיבורים אירופאיים. המצב בצפון אפריקה שונה מהמצב באיטליה. אמנם במקומות שונים יש מסורות שונות מדברות על זה שרבי יוסף אבן טבול, שאליו שמענו קודם, אחר מצרים, ממשיך גם לכיוון צפון אפריקה, אבל אני חושב שדבר זה הוא השערה והשערה. גם אם הוא היה שם, לא מצאנו עדויות ברורות על הדבר. שמעו של הארי כן מגיע לצפון אפריקה כבר במהלך המאה ה-17, ואנחנו יודעים על דמויות שונות שלאורך המאה ה-17 מחפשות ידע לוריאני, ובעקבות החיפוש אחר ידע זה עולות לארץ. דמות בולטת בנושא הזה היא דמותו של רבי אברהם אזולאי, שנולד ב-1570 ונפטר ב-1643 בארץ. שאשר הוא מתאר את זה, התיאור שלו הוא תיאור שקיים בחיבורים אחרים, תיאור שבו הוא יודע כבר במרוקו על קיומו של ידע לוריאני נחשף,
אבל הידע הזה לא קיים במרוקו, ובשביל להגיע לידע הזה הוא חייב לעזוב את מרוקו ולהגיע לארץ. בעצם, כשאנחנו מנסים לחזור ולראות מי הם המביאים של הידע הלוריאני למרוקו, אנחנו צריכים כבר להגיע לאמצע המאה ה-17. וכאן אני אציג בעצם שני דמויות של מקובלים. אחד מהם זה יהיה רבי אלישע אשכנזי, והשני זה יהיה בית מדרבי משה אבן צור, אבל זה לא רק הוא, אלא זה בית מדרשו. רבי אלישע חיים אשכנזי, אביו של נתן העזתי, מגיע למרוקו כשדר, כשליח ארץ ישראל. הגעתו הראשונה היא בשנת תף יוד, 1650, והגעתו השנייה היא בשנת 1655, והוא נשאר במרוקו עד פטירתו. כשרבי אלישע אשכנזי מגיע למרוקו, הוא מביא איתו שני ספרים, שוב, של רבי יעקב צמח, את הספר מבוא שערים ואת הספר אוצרות חיים. כשהוא נמצא במרוקו, הוא עושה מעשה אשכנזי, ועורך מחדש את שני הספרים במרוקו, על אף שבעצם הדבר לא נפוץ. וכן, יש לנו כמה העתקות של הספרים האלה, שהעתקות האלה נעשו על פי העריכות של רבי אלישע אשכנזי במרוקו, אבל יש לנו גם העתקות שנעשו במרוקו מהספרים של רבי אלישע אשכנזי, מהספרים שאותם הוא מביא מארץ ישראל, כן, לפני הספרים שהוא עושה להם עריכה. זה בעצם ערוץ אחד, שאם אמרנו על השנים שהוא נעשה, זה 1650 ו-1655. במקביל, באותה תקופה, בשנת 1657, מעתיק רבי משה אבן צור את הספר אוצרות חיים. לעומת רבי אלישע אשכנזי אשר מגיע מארץ ישראל, רבי משה אבן צור שייך לאחד המשפחות המפורסמות והמוכרות במרוקו. הוא ומשפחתו תמיד מזכירים ברוב כתבי היד שלהם את מקורם בגלות קסטיליה, והוא ומשפחתו, רבי יעקב אבן צור וכולי, תופסים מקום מרכזי בהנהגת הקהילה. רבי משה אבן צור זה מוכר גם בזכות הספר מערת שדה המכפלה, חיבור שהוא בעצם עריכה של הספר אוצרות חיים, שאליו אני אתייחס בהמשך. הדבר החשוב והמעניין לגבי העתקה של הספר אוצרות חיים על ידי רבי משה אבן צור, היא שההעתקה הזאת נעשית על פי עומה חיבור של אוצרות חיים שנעשה בבית המדרש של רבי משה זקוט באיטליה. עכשיו, וכאן חשוב לדעת השנים, הספר הראשון שנעשה העתקה בכתב ידו של רבי משה זקוט באיטליה, ועליו רבי משה זקוט כותב את הגהות בכתב ידו, הוא עתק באיטליה בשנת 1949. ואחר 1600, סליחה, 49 כמובן, ומאותו עותק אחר כך נעשו העתקות רבות שבעצם הפכו להיות העותקים הדומיננטיים של הספר אוצרות חיים באיטליה. בשנת 1657, כלומר רק 8 שנים אחר כך, מגיע עותק מבית מדרש זה אל רבי משה אבן צור, עם הגאותיו של רבי משה זקוט, ועם סרטוטים קבליים שרבי משה זקוט שנעשו בבית מדרשו שאופיינים דווקא לבית מדרשו של רבי משה זקוט. ומאותם עותקים בעצם מעתיק רבי משה אבן צור, ואחר כך והם הופכים להיות עותקים, בעצם העותקים הדומיננטיים גם במרוקו. כלומר, יש לנו בעצם שני ערוצים שבהם מגיע הספר אוצרות חיים לאיטליה. ערוץ אחד, שזה בעצם שני הערוצים האלה, בעצם ערוצי הקשר באופן כללי בין ארץ ישראל לבין מרוקו. ערוץ אחד שהוא בעצם הערוץ הישיר ולעיתים הערוץ היבשתי, כפי שהוא מתואר, זאת אומרת, דרך מצרים, והערוץ השני הוא בעצם הערוץ הימי, שזה דרך איטליה. שני הערוצים, בשני הערוצים האלה, מה שמאפיין זה בעצם הם כתביו הערוכים של רבי יעקב צמח, כן? מדובר לא עובר אותו תהליך עריכה איטי שקורה באיטליה, אלא בעצם למרוקו מגיעים כתבי הארי בצורה שהם כבר סדורים ושלמים. שהם סדורים ושלמים. עכשיו, מה שכאן צריך באמת לבדוק, זה בעצם איך ומה קורה לכתבים האלו כשהם אחרי שהם מגיעים לאיטליה. צריך להגיד שבעצם הערוץ הארץ ישראלי
כשאני מנסה להתחקות ולבחון האם הוא ערוץ, מהי אפיונה והאם הוא דומיננטי, התשובה היא שקשה מאוד למצוא. העתקות של הספרים של, של אשכנזי הן מעטות יותר, ואפיונים שנמצאים בתוך, בתוך ספרים אלו כמעט שלא נמצאים אחר כך בהעתקות מאוחרות. לדוגמה, אם אחר כך עוסקים חכמי מרוקו השונים בהגהות שונות של כתב, של הכתבים של של אוצרות חיים ופירושים, מה שאחר כך נדפס על ידי רבי יצחק סבא בספר מקור מקום בינה, כל הכתיבה הזאת נעשית על על העותקים של רבי משה זקות. כשרבי משה, כשרבי יצחק סבא מדפיס בסלוניקי את מקור בינה, בתור הפירוש הפותח, זה בעצם הגהות, הכותרת היא הגהות ממחכמי מרוקו על ספר אוצרות חיים, אבל מה הם ההגהות הראשונות שנתפסות שם? הגהותיו של רבי משה זקות שמתואר שם כמעט כחכם צפון אפריקאי. כן? הוא מתואר שם כאב האב מבחינת מסורת של המסורות הצפון אפריקאיות. הדומיננטיות של המסורת האיטלקית של רב, והקשר בין בית המדרש של רבי משה זקות לבין בית המדרש ובין בית המדרש של צפון אפריקה ניתן לראות בו בשתי דוגמאות אחרות. מלבד הכתיבה של רבי משה זקות את הספר הוצאות חיים, הוא כתב גם ספרים רבים נוספים, אשר אחד מהמפורסמים בהם זה ספר שורשי השמות. הספר שורשי השמות הוא אנציקלופדיה לשמות קודש. רבי משה זקות בעצם כבר בחיבורים אחרים אוסף מסורות מגיות ומסורות שונות לשימוש בשמות קדושים, אבל בספר שורשי השמות מה שרבי משה זקות עושה הוא בעצם מנטרל באיזשהו אופן את היסוד המאגי. באיך הוא מנטרל את זה? הספר לעומת ספרות מאגית אחרת שמסודרת בעצם כשימוש, כסדר פרקטי על פי הפעולות שאותם אתה רוצה לעשות, הספר שורשי השמות מסודר בסדר שאין לו שום משמעות פרקטית על פי השם, על פי השם הקודש שבו אתה משתמש. גם מהספר הזה מנופים בעצם פעילויות מגיות שאנחנו יודעים שרבי משה זקות ידע והשתמש בהם, אבל שהם לא מבוססות שמות. כן, אלה מבוססים מבוססי חומרים, מבוססים על דברים, פעולות וכולי. האנציקלופדיה הזאת כלולה גם מחומר לוריאני, אבל גם מחומר שהוא טרום לוריאני. כאשר רבי משה, החיבור הזה גם בשלב מאוד מאוד מוקדם, עובר יחד עם הידע של רבי משה זקות, הוא עובר ומועתק בצפון אפריקה. אלא מה? אפשר לראות שבצפון אפריקה החיבור הזה עובר עריכה. מה סוג העריכה שהוא עובר שם? הוא הופך להיות בעצם עריכה הפוכה. כלומר, הוא הופך חזרה מלהיות ספר שהוא ספר שמות לספר, לספר מאגי. כיצד הדבר נעשה? הוא נעשה בעיקר כאשר חכמים צפון אפריקאים בהעתקות שונות, וניסיתי לעשות בזה סדר, אבל זה עולם רחב ועשיר שקשה מאוד להשתלט עליו. בעצם כל חכם שהספר הזה מגיע אליו כבר במהלך המאה ה-17 מוסיף לתוך הספר הזה את הנוסחאות שהוא מכיר מבית המדרש המרוקאי המקומי שלו. ובעצם נעשה כאן באיזה סוג, וזה נהפך להיות אנציקלופדיה פתוחה שבה יש שימושים מאגיים שונים, שכולם כמובן מיוחסים עדיין לרבי משה זקות, כן, גם אם זה דברים שבעצם הוספו על ידי חכמי מרוקו השונים, זה עדיין דברים שמיוחסים לבית המדרש של רבי משה זקות. דוגמה נוספת, כמה זמן יש לי? עוד 5 דקות. דוגמה נוספת קשורה לעולם של האילנות הקבליים. כן, מי שלא שמכיר, מי שהיה אתמול בערב, אילן קבני הוא בעצם תיאור בסרטוט של ההצלה שלמה, מר העולמות האין סוף ועד העולמות התחתונים שלנו, כשבעצם הדבר הזה מצויר לרוב במגילה, לעתים משולב בתוך ספר, בתור פולדאוט כזה, שמתאר מהעולמות העליונים ועד העולמות התחתונים. אתמול בערב מי שהיה ראה שני אילנות צפון אפריקאי מאוד יפים, אחד מהם באמת של רבי יצחק קופיו, ואחד של רבי משה אבן צור עצמו. לא של, לא אוטוגרפים, דברים שנעשו מהם. באירופה מסורתת האילן הגדול,
מי שמכיר, אשר מיוחס לרבי מאיר פופר, אז אותו אדם אשר ערך את הספר עץ חיים. אילן, האילן הגדול של רבי מאיר פופר מיוסד על, או מבוסס על חומרים הן של רבי יעקב צמח, של רב חיים ויטל בתיווך של רבי יעקב צמח, אבל משולבים בו גם חומרים אירופאים שונים מבית מדרשו של רבי ישראל סרוק. כשבעצם לצפון אפריקה אפשר לראות, בצפון אפריקה ניתן לראות שהאילנות האלה נעשים אילנות שהם מבוססים בעצם רק על הספר אוצרות חיים. אנחנו יודעים שהם הכירו אולי את האילן הגדול, יש מעט התייחסויות לאילן הגדול, אבל כשרבי יצחק קופיו מצייר, מסרטט אילן משלו, הוא חלק מושג בסיסי באילן הזה, בכותרת שלו זה כבר הביטוי שהאילן הזה הוא גם סולת נקייה מתורתו של רב חיים ויטל, אותו ביטוי שמאוד הביטוי הדומיננטי בבית המדרש של זכות לציין את החומרים שאני עובד עליהם, הם חומרים מבית המדרש של רבי חיים ויטל ורבי יעקב צמח, ולא חומרים שהגיעו אלינו, ולא חומרים אירופאים או חומרים שאינם מיוחסים לארי עצמו. כלומר, בעצם האילנות שנעשים בצפון אפריקה, הם אילנות שמבוססים אך ורק על הספר אוצרות חיים. אך לא רק זאת, אם אני אחזור ואני אגיד לרבי יצחק קופיו, שבעצם הוא הדמות הדומיננטית בסרטוטי האילן בצפון אפריקה, אפשר לראות שבעצם הסרטוטים שאותם עליהם הוא מבסס את האילן, הם הסרטוטים שנמצאים באותם כתבי יד של הספר אוצרות חיים שהגיעו אלינו בבית מדרשו של רבי משה זקות. כלומר, בעצם ניתן לראות כאן כי הבית מדרש של רבי משה זקות הפך להיות הבית מדרש דומיננטי לא רק בהעתקה של הספר אוצרות חיים, אלא גם ביצירה של האילנות הקבליים בצפון אפריקה. אבל לא רק זאת. אם אנחנו חוזרים לשאלה על שימושיו, מה הם שימושיו של אותו אילן קבלי? אז ניתן לראות שלאילן הקבלי יש מרחב שלם של שימושים. אפשר לדבר על לימוד, או סיוע בלימוד. אפשר לדבר על פרקטיקות קבליות של פעילות של ייחודים שנעשית בעקבות האילן. אפשר, אבל בצפון אפריקה אנחנו רואים בעיקר לאילן של רבי יצחק קופיו שמתלווה אליו פעילות נוספת. וזה שבעצם בהעתקות שנעשות כנראה, לפחות להערכתי, בסוף המאה ה-17, האילן הזה הופך להיות מפריט לימודי או פריט שמשמש לשימוש קבלי בייחודים, הוא בעצם הופך להיות פריט מאגי. כלומר, הוא מועתק בעצם, מפסיק להיות מועתק כפריט לימודי, הטקסט שמתלווה אליו יורד, והוא נשארת בעצם המגילה שמועתקת בפריט, אופן הרבה הרבה יותר קטן, והיא משמשת לשימוש מאגי. אני מתווסף אליה בראשה נוסחה מאגית, נוסחת שמירה, לא נוסחת שמות, כן? אילן זה מועתק לרפואת זאת בת זאת, להצלחה, לשמירה וכולי וכולי וכולי. כך אנחנו יודעים על האילן. מה בעצם אנחנו יכולים לראות כאן? הטקסט הלוריאני מגיע לצפון אפריקה כשהוא, לעומת האופנים שהוא מגיע לאיטליה כטקסט פתוח, הוא מגיע לצפון אפריקה ולמרוקו בפרט כטקסט סגור. זאת אומרת, מקובלים צפון אפריקאים לא יכולים להתערב בתוך הטקסט הזה ולערוך אותו מחדש כשהם בעצם לצרכיהם. איך הדבר קורה? הדבר קורה בעצם בדרכים אחרות. נקרא להם בעצם הפרשנות נעשית בעזרת אופני השימוש. כשבעצם אופני השימוש נעשים, אפשר לראות את המרכיב המאגי החשוב מאוד שהיה משמעותי ומאוד מעורב באותו עולם קבלה, כן? אם אפשר לדבר על היחס בין מאגיה וקבלה, נושא שלם, שבאיטליה עובר סוג של תהליכים מסוימים מאוד חזקים במאה ה-17, באיטליה, במרוקו אתה יכול לראות שהעולמות האלה משולבים. המסורות החזקות של רבי משה זקות שמגיעות כמסורות לוריאניות ונתפסות כאולי כהמסורות הלוריאניות החשובות שמגיעות מאיטליה, בעצם הופכות להיות עולם, הופכות ומקבלות נופך מאגי. וזה בשני הקשרים. הקשר אחד אמרנו, זה הקשר של
של ההקשר של הקמאות, וההקשר השני הוא ההקשר הראשון שעליו דיברתי, שזה בעצם ספר שורשי השמות, כספר שהוא גם ספר לוריאני, והוא בעצם מקבל והופך להיות ספר שהוא מספר שהוא ספר שמות, אנציקלופדיה שמות, שהיא בעצם חלק מעולם האנציקלופדי שמתחזק באירופה, הוא הופך להיות ספר חוזר והופך להיות ספר מאגי, אבל ספר מאגי לוריאני, כן? ספר מאגי שמוגדר על ידי מקובלי צפון אפריקה כספר לוריאני. אני אגיד עוד היבט נוסף בקצרה, ואני לא אספיק להרחיב עליו בגלל הזמן, שזה בעצם ההתחזקות והאמרה לפיוט קבלי. הספר המפורסם והמוכר של רבי משה אבן צור הוא בעצם מערת שדה המכפלה. מערת שדה המכפלה זה ספר מקסים, מומלץ לכולם, למי שעוד לא קרא לקרוא. זה פיוט קבלי שבעצם מסכם את הספר, מסכם את הספר אוצרות חיים, ועליו בעצם כותב רבי משה אבן צור שני פירושים. עכשיו נכתב לא מעט על השימושים של השיר הזה, למה על שימושים של השיר הקבלי, פיוט הקבלי בכלל, סליחה. אני חושב, וכאן אני לא אספיק להרחיב, ואולי צריך גם להוכיח את זה, כי דבר מרכזי בפיוט של רבי משה אבן צור היה פעולת הקריאה. כן, זאת אומרת, הפעולה הקריאה נתפסה כפעולה מגית, כפעולה קבלית, ולא רק כפעולה מתודולוגית, אבל זה אני לא אספיק להרחיב במה זו. תודה רבה. שאלות? בבקשה, אהוב. רציתי לשאול על... אם לא תדבר בקול, אני צריך לחזור. איך אתה מסביר, אני צריך לחזור בכל מקרה, איך אתה מסביר את המעבר הזה מטקסט לימודי או מחומר עיוני, בשלושת הדברים שהראית, ספר השמות והפיוטים והאילנות, למה זה הופך להיות פתאום למשהו פרקטי, מגי, משנה את השימוש? למה זה קורה? אורי שואל, למה אותו מעבר שעליו דיברתי מטקסט לימודי עיוני לטקסט מגי מתרחש? כנראה שזה קשור בין השאר להקשרים חברתיים של מה מקובלים עשו בצפון אפריקה. כלומר, באופן כללי, המעמד של מאגיה בצפון אפריקה, לעומת המעמד של מאגיה באיטליה. אגב, אפשר לראות שרבי משה זקות גם התעסק במאגיה. כן, כתב על זה יוסי חיות, על ההתעסקות הזאת, על גירוש שדים וכולי, ויש את כתב יד מוסקבה 1448 של אוטוגרף של רבי משה זקות, מאגי של, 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 של רבי משה זקות עצמו, שמשולבים בו באופן מעניין חומרים מאגים צפון אפריקאים, שמגיעים לאיטליה, ורבי משה, יותר מזה, שמגיעים לפולין, ורבי משה זקות מעתיק אותם ומקבל אותם בפולין. מה שמראה סתם על מעברים של כתבי יד ומעברי ידע. אבל בעצם ניתן לראות, אני חושב, אצל תלמידיו של רבי משה זקות, איזה סוג של הפרדה מאוד חזקה שנעשית בין העיסוק המאגי לבין העיסוק העיוני. חלק מתהליכים שמתרחשים על אירופה בסוף המאה ה-17 וראשית המאה ה-18, ומתרחשים גם ומשפיעים גם על איך הקבלה תופסת את עצמה כידע, והמאגיה כנתפסת כמשהו נמוך, חלש, החלפה של הרפואה במאגיה וכל מיני תהליכים כאלה. לעומת אותה, התהליכים האלה לא, בצפון אפריקה הם פשוט לא מתרחשים. קשור כנראה להקשרים חברתיים, להקשרים של מבנים חברתיים בצפון אפריקה, ולתפקיד של המקובל בתוך החברה, כן, הוא יותר נתפס כחלק מעולם הריפוי, כחלק מזה, ולא לעומת עולם הרפואה שמתחזק בצפון אפריקה, סליחה, באיטליה וכולי. תראה, אם יורשה לי להעיר הערה ביחס לקבלה באיטליה, אינני יכול לך לקבל את התזה שהצעת פה. משום שרבי משה זקות ממשיך את המסורת של הרנסנס, של המאגיה ברנסנס, והתפיסה שלך של ספר שורשי השמות שמנטרק את המאגיה, זה בדיוק הפוך. כלומר, ספר שורשי השמות זה הספר המאגי החשוב ביותר, כתולדה של ההתמודדות של רבי משה זקות עם המאגיה ברנסנס. לכן, במהלך הזה אינני רואה הבדל משמעותי בהבנת הספר בין מרוקו לבין איטליה.
איך אנחנו מבינים את, את המאגיה בעולמו של רבי משה זכות. מה שקורה אצל תלמידיו זה כבר משהו אחר, אבל ביחס אליו, בהחלט אינני רואה שום ניטרול של המאגיה בכתביו. אגב, בכפי שהצגת נכון, הוא גם עסק בפעילות מאגית. אבל... לכן אינני יכול לקבל את, את התזה הזאת על הניטרול של המאגיה בספר שורשי השבות, משום ש... המגיקונים השתמשו בו, אתה צריך להבין איך משתמשים בספר שורשי השמות, איך הוא משמש את המגיקון. זה לא מנטרל, אדרבה, זה עוזר לו בכתיבת הקמאות, הספר שורשי השמות. וכך גם שמעתי דברים שדיבר על זה חברנו דוקטור יובה הררי בנושא. כלומר, אינני רואה כאן ניטרול, אלא אדרבה, המשך של המאגיה, כפי שדיבר עליה מורנו פרופסור משה עידל, על, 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 על המאגיה ברנסנס, וזכות ממשיך למעשה, הקבלה האיטלקית במאה ה-17 ממשיכה את הכיוון הזה. ודבר השני, ביחס לאילנות, גם פה דיברת שהאילן עובר למרוקו, הוא עובר מלימודי למאגי. גם פה אני מקבל את התזה הזאת, משום שהאילן בבסיסו הוא מאגי, ולכן הטענה שיש פה טרנספורמציה של האילן, גם היא אינה מקובלת בעיניי. טוב, אני אגיב את שני הדברים באופן נפרד. אחד, לגבי רבי משה זכות. אני עדיין עבדתי על זה, ואני עובד על זה עכשיו עם יובל הררי, חברנו. אני חושב שיש הבדל בין ספרים שונים שרבי משה זכות כותב. יש ספרים, אתה יכול לראות את ספר, את מוסקבה 1448, ששם הוא מייצר רשימות של חיבורים, של טקסטים מאגיים, והוא מסדר אותם על פי השימוש. לבין שורשי השמות, ששורשי השמות, אם אתה חוזר לא למה שמודפס, אלא לכתבי היד המקוריים, האיטלקיים של שורשי השמות, השימוש, הפעולה כמעט תמיד מורדת מהם. איך הם בנויים, הכתבים האלה? לא כמו שאנחנו מכירים אותם היום, שכתוב שם, כתוב הפירוש שלו, מאיפה השם הזה נמצא, ואחר כך כתוב השימוש, כתוב שם וכתוב את המקור שלו. זה, שורשי השמות בכתבי היד האיטלקיים, אין להם כמעט ואין שם שימושים. ספר שאין לו שימושים, הוא לא ספר מאגי, זה ספר עם, עם שם, ואיפה בתורה השם הזה מופיע. עכשיו, הרבה פעמים, וזה גם דבר שאני קצת הראיתי ליובל, ויובל לא הכיר את זה, כי כמעט תמיד מה שאנחנו מכירים זה את כתבי היד המאוחרים. כתבי היד המאוחרים, שכמעט כולם הם כתבי יד מרוקאים של שורשי השמות. אז זה הדבר אחד. וכמובן שלגבי היות... ובהקשר הזה הדברים האלה מאוד נכונים לגבי רבי משה זכות וההקשר הרנסנסי שלו, אבל לא לספר שורשי השמות בעיניי. נקודה שנייה לגבי אילנות, צריך, זה בעצם נושא להרצאה אחרת, אבל אם אני מסתכל, יש לנו טקסטים שמתלווים לאילנות. אז צריך נטי ספר ונחזי, אבל מקובלים כותבים למה הם כותבים לנו למה הם כותבים אילנות. בעולם אני יכול להגיד, האילנות המאגיים קיימים במאה ה-16 המוקדמת, זאת אומרת אילנות טרום לוריאנים, הם אילנות שאפשר לחתום עליהם באופן ברור, הם מקובלים גם באירופה, כותבים עליהם כאילנות מאגיים. כשמגיעים ומתפתחים האילנות הלוריאנים באירופה, כשאני בוחן למה מקובלים כותבים, למה הם נכתבים בבית המדרש של זכות, ולמה הם נכתבים בפולין, ולמה הם נכתבים בעולם העות'מאני, הם לא נכתבים מסיבות מאגיות. הם חוזרים אגב, ואני כן אגיד, הם חוזרים במהלך סוף, במהלך אמצע המאה ה-18 להיכתב גם באירופה מסיבות מאגיות. וגם זה, גם, גם אפשר ללכת ולבדוק מה המצא. יש אוסף אילנות מאוד מכובד באתר של ספריית אוניברסיטת חיפה. גילוי נאות, אני בניתי אותו. אפשר להקיש המאגיה וזה, ולבדוק ולראות שאין, שאילנות, אין אילנות שמקובלים, כותבים אותה, כותבים שהם כותבים אותה מסיבה מאגית. הדבר הזה חוזר ונמצא בצפון אפריקה. אז זאת תשובתי. סליחה. אני רציתי להעיר הערה מכיוון אחר, שבתקופה הזאת ודאי דווקא בתקופה תלמידים המדומיינים שלהם במרוקו, יש גם מגמות היפר-עיוניות, זאת אומרת, הגברת העיוניות ולא צמצום העיוניות. אפשר לחשוב למשל על רבי שלום בוזגלו שכותב פירוש לזוהר, מתוך מגמה אחרת, מגמה שהשוק מוצף בקבלות הארי שונות, והוא רוצה לברר מה הקבלה האמיתית. יכול להיות שהוא אפשר לשפוט איזה בחירות הוא עשה, אבל יש גם מגמה כזאת, ומעניין גם שמחוץ למרוקו הספר הזה אולי מצליח יותר מתוך מרוקו, שאנשים קונים את המיונים האלה של בוזגלו ואחרים,
גם התהליך הזה מתקיים שם, זה אדם שהוא לא במיוחד מגיקון. מסכים לגמרי, חותם על זה לגמרי על הדברים שלך. כן, בבקשה. איך אתה מסביר את ההשפעה האיטלקית על מחלקת המחשבים במרוקו, בגלל ההגירה שהייתה בתקופה מסוימת מאיטליה, מבורנו למרוקו, מה? אני לא יכול לדבר מכובע של היסטוריון שמכיר את זה. כנראה שזה דבר הגיוני לדבר עליו. אני יודע על קשרי מסחר שקיימים באותם שנים בצורה מאוד חזקה כנתיב מסחרי בין מרוקו לבין איטליה. ההגירה הגדולה אני חושב היא קצת יותר מאוחרת. אז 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 אם אני יודע נכון, אבל קטונתי בהקשר הזה. טוב, בזה אנחנו מסיימים, תם ונשלם השבח לבורא עולם. תודה רבה. תודה רבה.